בכנסת שבה הליכוד היו 48 מנדטים ומפלגת העבודה המערך היו 47 מנדטים, אדוני היושב-ראש. וצריך להגיד שבימים ההם הפערים בין שני הצדדים היו הרבה יותר על עמדות והרבה פחות על זהויות, הרבה פחות על איפה נולדת, באיזה צבע אתה, איזה בגדים אתה לובש ואיזה זקן או יש או אין לך או לך, פחות בעניין של זקן, והרבה יותר באמת דיון וויכוח על בניין המדינה והארץ הזאת. אחד הדברים היפים ביותר לגבי חבר הכנסת סוויסה, זכרו לברכה, הוא העובדה שאדם שהיה נציב שירות בתי הסוהר הופך להיות ממייסדי האגודה לשיקום האסיר. ההבנה העמוקה שכל אחד וכל אחת יכולות ויכולים להפוך להיות אזרח מועיל או אזרחית מועילה בחברה. ושזאת באמת שאלה של הכלים שאנחנו כחברה, כמדינה, כממשלה וככנסת נותנים לכל אחד ואחת, הוא מה שבונה לנו חברה ומדינה. לא אותות קלון על מישהו שבגלל שחייו הובילו אותו או אותה לדרך שהפכה אותם להיות גם פושעים, גם מזיקים, גם פוגעים. לא זה מה שצריך להכריע, לא את גורלם האישי וודאי לא את גורל החברה והמדינה שלנו, אלא ההבנה שלא משנה כמה רע המצב, יש דרך לשקם. אני רוצה לסיים ברשותכם בקריאה המשותפת, בקריאה הזאת לכולנו. מהמקום המאוד נמוך וקשה שאנחנו נמצאות ונמצאים בו היום, יש דרך לשקם. אפשר, כמו שאמרת, אדוני היושב ראש, וצריך לוותר על השנאה. ולהבין שיש דברים שאי אפשר לוותר עליהם. אי אפשר לוותר על החזרת החטופות והחטופים שלנו כאבן יסוד להתחיל את השיקום של החברה הישראלית ושל מדינת ישראל. להיות ראויות וראויים לאלה שהם אבות ואימהות האומה הזאת ושמהם אנחנו נפרדות ונפרדים כאן היום. יהי זכרו של רפאל סוויסה ברוך.